בעלי... רגע, שנייה, שומעים אותי? רגע. שומעים ורואים. שומעים אותי, רואים אותי. הנה, עכשיו רואים אותי גם. כן, אז שלום לכולם. אנחנו היום בשיעור השלישי והאחרון שלנו לשנה זו. בעניין בעלי תשובה בתלמוד. אנחנו היום נלמד את הסיפור המפורסם על רבי אלעזר בן דורדיה, ובעזרת השם נקווה שגם נחדש כמה חידושים סביב עניין זה. אז בואו נלמד ביחד את הסיפור, כהרגלנו אחרי שנקרא את הסיפור, אז... אז אנחנו בעזרת השם גם נשאל כמה שאלות. והתניה, אומרת הגמרא, אמרו עליו, על רבי אלעזר בן דורדיה, שלא הניח, אני כתבתי פה את זה בראשי תיבות, לא רציתי לכתוב את זה, אבל אישה שינה צנועה, שלא הניח אישה אחת בעולם שלא באה עליה. פעם אחת שמע שיש אישה כזאת בקרחי הים, רוצים שאני אשלח את הקובץ, אז רק שנייה. רק שנייה, אני אסגור את זה. אני אשלח את הקובץ ברשותכם. עכשיו אני צריך לפתוח אותו שוב פעם. יפה. הכל לאט, הכל לאט. כן, רבותיי. יש, שומעים אותי, רואים אותי, הכל בסדר? כן, כן. והתניה אומרת הגמרא, אמרו עליו על רבי אלעזר בן דורדיה, שלא הניח אישה אחת בעולם שלא באה עליה. פעם אחת שמע שיש אישה אחת בקרחי הים, והייתה נוטלת כיס דינרין בסחרה. נטל כיס דינרין, והלך ועבר עליה שבעה נערות. בשעת הרגל דבר, אמרה, בשעה שהם חטאו, אמרה, כשם שעבירה זו אינה חוזרת למקומה, כך אלעזר בן דורדיה, הם מקבלים אותו בתשובה. הלך וישב בין שתי ערים, בין שני ערים וגבעות. אמר, ערים וגבעות בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו, שנאמר, כי הערים ימושו והגבעות תמותנה. אמר, שמיים וארץ בקשו עליי רחמים. אמרו, עד שאנחנו מבקשים רחם עליך, נבקש על עצמנו. אמר, חמה ולבנה בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנחנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. אמר, כוכבי ומזלות בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנחנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי, הניח ראשו בין ברכיו וגאה בבכייה, עד שיצאה נשמתו. יצאה בת קול ואמרה, רב לזר בן דורדיה, מזומן לחיי העולם הבא. באחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בכמה שנים, ויש קונה עולמו בשעה אחת. זה הסיפור, סיפור יחסית מפורסם, אין בו כל כך הרבה פרטים, אבל בואו נחזור אלינו ונשאל שאלות, רבותיי. איזה שאלות יש כאן על הסיפור הזה? מה אתם אומרים? א', איך הוא קיבל תואר של רבי לפי הסיפור? הוא ישר הפך להיות רבי. מה הפך אותו לרבי? שאלה מצוינת. רבי אלעזר. רבי אלעזר, שאלה מצוינת. שאלה נוספת. איך בן אדם שעובד כל השנים שלו בעבודת השם, ומשקיע את כל החיים שלו, ובא בן אדם, עושה איזה משהו קטן, איזושהי עבירה שהוא לא עשה, והוא נהיה יותר גדול ממנו. שאלה מצוינת, אתה שואל, איך יש קונה עולמו בכמה שנים, ואת אותה עבודה אפשר לעשות בשנה אחת? שאלה מצוינת, בשעה אחת. שאלה מצוינת. שאלות נוספות. למה בעצם בחר רבי יהודה הנשיא? למה בחר רבי יהודה הנשיא? למה בחר? אולי זה הזמן של סליחות. למה? לא, בחר, יש כאן, הוא דרש פה, יש קונה עולמו בשעה אחת. כן. אז זה הוא בחר. שאלה מצוינת. שאלה שלישית מצוינת. כן, משה, אני רואה רק שפתך הנאות שוב פעם. כל הסיפור הוא שהוא כבר מההתחלה מבקש מאחרים שיבקשו עליו רחמים, הוא לא רוצה שום דבר מעצמו. קודם כל, בוא נהפוך את זה לשתי שאלות. א', שאלה ראשונה, מה זה בקשת רחמים הזאת מהכוכבים והעננים וכן הלאה? ושתיים, מה זה הסיפור על הדבר תלוי אל הבי?
למה הוא מתחיל שם? על השכים בעצמו. נכון, שאלה מסוימת. טוב, אתה כבר אחרי, תראה, אני אגיד לך, יש הבדל בין הדור שלפני רבי אלעזר בן דורדיה לדור שאחרי. לפני רבי אלעזר בן דורדיה, הוא תמיד הפיל את זה לכם. אחרי שהוא לימד אותנו להפיל את זה על עצמו ושזה עוזר, אז אתה עכשיו שואל את השאלה. אתה מבין? זה בסדר? יפה מאוד. רבותיי, עוד שאלות. לפי דעתי, יש פה שאלה מצוינת. מה העניין של שים ראשו בן ברכיו, זה לא... שם ראשו בן ברכיו, שאלה נפלאה, מצוינת. עוד שאלות. בינתיים יש לי תשובות לכל השאלות, אני שמח. למה הוא בכלל מצא איזה עניין בחיים? זה מה שהוא רוצה. אין לו משהו אחר לעשות. לא הבנתי מה השאלה, יעקב? אין לו עוד משהו לעשות בחיים, זה מה שהעיקר. זה מה שיש לו, שאלה נפלאה ממש. גם על זה יש תשובה בעזרת השם. השאלה, איך המשפט הזה גורם לו למהפך כזה? או, זה לפי דעתי זאת השאלה הגדולה ביותר. רבותיי, יש כאן אישה אחת בקרחי הים, שהיא נוטלת דינר זהובים בסחרה, והיא פתאום הופכת להיות רבנית. כן? היא הופכת להיות רבנית. ראיתם? אני עושה לכם עוד פעם שטוף מסך. תראו, בשעת הרגל דבר אמרה, כשם שעבירה זו אינה חוזרת, כך אלעזר בן דורדיה, מקבלים אותו בתשובה. מה שנקרא, בונה, בחורה רצינית. יש לה כמה תפקידים בעולם. הפכה להיות רבנית, מרצה אני יודע מה, מגדולות מחזירות התשובה. איזה צדקת זאת? מאיפה היא לקחה את העוז הזה? הרי זאת האישה הכי שפלה בעולם, הכי גרועה בעולם, מחטיאת הרבים הגדולה, ופתאום היא הופכת להיות רשקבאג, רבנן של כל בני הגולה. אבל זה ככה היום. זה ככה היום, כל הארגונים שעושים מנהיגולים וכל זה, ידעתי, לפני שאמרת, מביאים את כל הזונות לשעבר, וכולם נהיות המדברות שם. בסדר גמור, אבל בכל מקרה, אתה אומר, למדו את זה משם. הנה, יש להם על מה לסמוך, שמואל, אתה רואה? למדו את זה מהגמרה, הנה, אתה רואה שזה עובד. אז עכשיו, מה יצא? יצא שצריך, לפי דעתי, אחת ה... שאלות הגדולות כאן, זה מה היחס בינו לבינה? כי היא פתאום הופכת את הרבנית שלו. שאלה חשובה מאוד. שאלה נוספת, יש לכם? או שאני אוסיף? מה נעשה שבע נערות? שאלה מצוינת, השבע נערות וכן הלאה, מצוין. אני אוסיף עוד שאלה ברשות. למה זה כל כך השפיע עליו? הרי מתואר כאילו, אז כל ימיו היה בחטא הזה. נכון, נכון. למה פתאום השפיע עליו? מן הסתם היא לא הראשונה שאמרה לו לחזור בתשובה. מן הסתם הוא הגיע ביום כיפור לבית כנסת, ושמע את הרב מדבר על זה שצריך לחזור בתשובה. לא יודע אם זה... כנראה לא השפיע עליו, אבל היא השפיעה עליו. כן, עוד שאלות. מי העביר את הסיפור הזה לידיעת הציבור? הרי יש כמה בקשות, ועשו הוא שם בגלל חם ומת. אבל הסיפור הזה הוא מציאותי. אתה שואל אם הסיפור... הרי לא הייתו אף אחד. הוא הלך ובעצם התאבד, בעצם שם את בסוף הניסיונות שלו. אתה שואל שאלה ריאלית, אתה שואל, הרי הוא שם ראשו בן ברכיו גם בבחייה שיצא נשמתו, מצאו את הגופה שלו. אולי זה הליבאבא אחד הרג אותו. מי אמר שחזר בתשובה? נכון, מי מספר את הסיפור הזה? שאלה מאוד יפה, כנראה, אני מעריך שהרבנית, הרבנית, היא סיפרה את הסיפור? אבל היא לא הייתה לידו בכלל, מי אמר שהיא הייתה לידו? לא יודע, טוב, מי אמר? מי אמר שלא? טוב, אבל שאלה יפה, אתה אומר, מי יודע? שאלה ריאלית יפה. לא, אבל יצאה בת קול, ככה כולם יודעים. יצאה בת קול, הנה, אז אומר לך מר שטיין, יצאה בת קול, כל החכמים, כל בני אותו דור, שמעו את הבת קול. אבל מאיפה ידעו שהוא פנה להרים ולהגבעות, והוא פנה ל... כל זה קיבלו מהבת קול, אבל אני שומע, שאלה יפה ריאלית. לזה אין לי תשובה, לשאלה הזאת אין לי תשובה. למה הוא לא הלך לעזרה? למה הוא לא הלך לעזרה להתוודות, לבקש רחמים? טוב, אנחנו לא נוצרים שצריכים ללכת לרב להתוודות. לא, אבל מה, ישר להרים, משהו... זה כבר שאלו, מה המשמעות של ההליכה להרים? אפשר לומר משהו? כן, תמיד אפשר, המיקרופונים פתוחים, אני לא יכול למנוע ממך. אני כתבתי, אבל אני אגיד. עכשיו אני רואה. אלישע בן אבויה אמר על עצמו שאין לו תקנה בכלל. וזה די מפתיע, פה בן אדם, אני לא יודע מה היו החטאים של אלישע בן אבויה, אבל זה די מפתיע שפה יצא בת קול ואמרה את מה שאמרה. האמת, יש גם משהו על אלישע בן אבויה, מסכת גיטין.
באגדות החורבן יש שם גם סיפור על אישה בנבויה, אבל זה אחרי שהוא כבר מת. פה זה סיפור קצת אחר. הגמרא באמת, בסוגיה של עבודה זרה דף י"ז, שעכשיו שם מובא הסיפור של רבי אלעזר בן דורדיה, שם באמת, שם באמת הגמרא אומרת שיש שתי עבירות שאי אפשר לחזור עליהן בתשובה, ואחד מהם זה מינות, כוונה נצרות, אמרת דת, ושתיים זה לגבי עריות. ואז שואלת הגמרא, אה, רבי אלעזר בן דורדיה חזר בתשובה, ובעצם הגמרא מתארת שזה אחרי מיטה, כן? כאילו אחרי, הוא היה חייב למות בשביל לחזור בתשובה, הוא לא יכל לחיות עם התשובה. טוב, רבותיי, ברשותכם, אני רוצה להוסיף עוד שאלה שבה אנחנו נפתח היום, והיא, מה זה השם הזה אלעזר בן דורדיה? אז המהר"ל נוגע בדבר הזה, כן? עוד שני נחזור לאוצר המדרשים. בואו תראו לפניכם, מקודם התחלתם, שמעתי את, את הרב הרשקוביץ, שהוא לימד אתכם את המהר"ל על הפסוק, לעולם יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך אל יחסר, נכון? שזה נתיב התשובה פרק א', עכשיו אנחנו בנתיב התשובה פרק ח', הפרק האחרון. אז בואו תראו לפניכם. אומר המהר"ל, ישראל אומר, כי שמו שנקרא בו מורה על מהותו. זה אומר, הסיפור הזה לא בטוח גם אם הסיפור הזה היה באופן ריאלי, אבל הפרטים שבו, השמות שבו, אומר המהר"ל, הם נערכו על ידי חכמים, הם רצו לספר בשם הזה איזה רעיון. וזה כי מה שנקרא דורדיה, שהלשון זה לשון שמרי יין, והוא הפסולת של היין. והרשע נקרא חומץ בן יין. וכאשר חטא בגופו בזנות, נקרא שהיה בן דורדיה, כי היה כולו פסולת כמו השמרים. רק, כוונה אלא רק, כי הוא מוכן אל התשובה. ולכך נקרא אלעזר בן דורדיה, אלעזר שהוא הכוח שבאדם על התשובה, כי השם יתברך עוזר אל האדם, כמו שאמרו, הבא יותר מסיין אותו, כדאמרינן, וימינו של הקדוש ברוך הוא פשוטה לקבל שווים, ולהעלות אותו משחת שלא יהיו נאבדים, ולכך קדוש ברוך הוא עוזרו. כן, אני קצת מדלג, עושה פה שלוש נקודות, רק שנייה. לפיכך נקרא אלעזר בן דורדיה, השם הזה ראוי לו מאוד, כי הוא כולו פסולת כמו השמרים, ובתוך השמרים אלו כוח מוכן מן השם יתברך, הוא בעזרו להיות שב בתשובה. ומפני שהיה אלעזר בן דורדיה מוכן את עצמו אל החטא, כמו שהיה מוכן לחטא, גם היה מוכן לתשובה בעצמו, ולפיכך היה מורה שמו על החטא ועל התשובה שנקרא אלעזר בן דורדיה, כמו שבאנו למעלה, כי המוכן לתשובה מוכן אל החטא. עד כאן דברי המהר"ל. המהר"ל בעצם הסביר לנו, רבותיי, שהשם הזה, אלעזר בן דורדיה, הוא שם מכוון מראש. כנראה חז"ל ערכו אותו, את השם הזה, והם בעצם הסבירו לנו שיש כאן אדם שהוא בעצמו אלעזר, אבל השורש שלו זה השמרים של היין. דורדיה, הפסולת של היין. זה אומר, יש כאן לפנינו אדם שהשורש שלו רע. זה חידוש גדול. אדם שהשורש שלו הוא מקולקל, בן דורדיה. כמו שאומרת הגמרא, יזהרו בבני עניים. למה בני עניים ולא עניים? כי אדם שהיה עשיר ונהיה עני, לא תמיד הוא עם ענווה. אבל מי שהוא בן של עני, כן? זאת אומרת, הוא חי בסיטואציה כזאת, זאת אומרת שהעניות מושרשת אצלו, כן? מעצם חייו. הוא בן עניים, אז יזהרו בבן עניים. הבני עניים מלאי ענווה, מהם תצא תורה. אותו דבר, בן דורדיה, זה אומר, הוא התוצר של הפסולת הרוחנית שיש בבריאה. שורשו הוא רע. רבותיי, הנתון הזה מאוד יעזור לנו. עכשיו, שימו לב, האדם הזה, אני כבר מתמצאת לכם את המהר"ל בעל פה, שימו לב, הוא בא, והוא לא הניח אישה אחת בעולם שלא באה עליה. למה זה כך? למה הוא לא הניח? מאיפה הוא קיבל את המוטיבציה הזאת? לחטוא כאלה חטאים, תשובה, יש לו כוח. הוא מושרש בדורדיה. הוא לא חוטא רק לתיאבון, כן? הוא חוטא
בגלל שיש בתוכו איזה כוח מקולקל, הוא בן דורדיה, הוא הגיע מהפסולת, ולכן הוא מנסה למצות את כוח הקלקול והריקבון שהוא הגיע ממנו. בזה הוא מרגיש את המימוש העצמי שלו. זה שמו, אומר המהר"ל. שמו מורה על מהותו, הוא בן דורדיה. ואז... האם אנחנו יודעים עליו עוד משהו חוץ מהסיפור הזה? לא, לא, לא. איך קוראים, איך זה שקוראים לו רבי? כן, הרבי הזה הוא קיבל את זה בסוף, עם הבת קול, שאמרה רבי אלעזר בן דורדיה מזמן לחיי העולם הבא, אז בחר רבי ואמר, כתוב שם בהמשך, ואפילו קוראים אותו רבי. זה ההמשך. שהוא, הבת קול היא זאת שהפכה אותו לרבי. אבל בכל מקרה, שימו לב, פעם אחת שמע שיש אישה אחת בקרחי הים, מה זה קרחי הים? יש אישה אחת בקרחי הים, אז מה שהיא נוטלת כיס של דינרין בסחרה, אני מבין. יש לה, סליחה שאני מדבר ככה, אבל התעריף שלה היא תעריף גבוה, כי היא רוצה להרוויח. אני מבין, מי שרוצה להרוויח ויכולה להרשות לעצמה את הדבר הזה, אז אני מבין שהיא מעלה את המחיר. אבל למה היא הולכת לקרחי הים? קרחי הים זה עיר ימית, אי. אי באמצע הים. קרחי הים. למה שהאישה הזאת, כן, תציע את השירות שלה בקרחי הים? מה אתם אומרים? למה לא בעיר? מקום מבודד, לא באמצע עיר שכולם באים ורואים. שנייה, שנייה, שנייה. היו המון נשים שהוא היה איתן, נכון? הייתה רק אישה אחת בקרחי הים. זה אומר, המקצוע הזה הוא היה מקצוע שהיו, הוא היה באזור. היה באזור. נשים אחרות עשו מה שעשו בעיר, בשדה, בכפר, באיזה פינה. אבל פה יש אישה שהיא בקרחי הים. זה לא מקום שמזמין אנשים. אולי זה מקום יוקרתי. מקום יוקרתי. זאת, כן? אז שימו לב, המהר"ל אמנם לא מסביר את זה, אבל רבי צדוק הכהן מלובלין מסביר את זה, ואני אגיד את זה בעל פה. הוא אומר כך, אנחנו יודעים, למדנו במסכת גיטין... זה אתגר הוא שלנו. זה אתגר. כן, עוד שנייה נראה את זה. אנחנו יודעים שהאדם שהוא נמצא בתוך חברה, הוא אדם יצור חברתי, וכשהוא נמצא בחברה, אפילו אם הוא לא אדם חברותי, עצם זה שהוא נמצא במקום עם בתים ואנשים וגן ילדים וכביש, כן, פעם אנשים היו הולכים בכביש והיו עוברים, יוצאים החוצה, פעם. אז הוא היה בכזה מקום, אז כשהוא היה בכזה מקום, הדבר הזה השפיע עליו. השפיע על הצורה המוסרית של האדם. האדם שגר בעיר, בכפר, במקום אנושי, הוא אדם מאוזן יותר. אדם שגר בקרחי הים, זה אומר אדם שמתרחק מצלם אנוש. זה המשמעות. לא סתם בגיטין, הגמרא אומרת שהמביא גט ממדינת הים, צריך לומר בפניי נחתה ובפניי נחתם. למה? כי במדינת הים הם עמי הארץ, ולא יודעים שהגט צריך להיכתב לשמה, ככה אומרת הגמרא. אז השליח שמביא גט ממדינת הים, צריך לומר בפניי נחתה ובפניי נחתם, כי התורה לא מגיעה למדינת הים. זה מקום לא אנושי כל כך. מקום רחוק מן היישוב. חז"ל אומרים שכשהאדם הולך ליער, אז האריה יכול לטרוף אותו. אבל בדרך כלל האריה לא יגיע לכפר, לא יגיע לעיר. למה? בעיר מורגש הצלם אלוקים. כשאדם נמצא בעיר, אז האריה מרגיש שיש כאן איזושהי תופעה אנושית. יש כאן איזה משהו מיוחד שבני האדם גרים פה, חיים פה. הקומה המיוחדת האלוקית של האדם, שחיטתו, הוא מפיל את חיטתו על כל הברואים, ניכרת בעיר. זה המקום הטבעי. כשאדם יוצא מהעיר אל מקום מבודד, שם האריה יכול לטרוף אותו. זה אומר, ברגע שאתה יוצא מן העיר, אתה הופך להיות יותר רחוק מטבע האדם, מאשר אם אתה נמצא בתוך העיר. האישה הזאת, רבותיי, ההצעה שהיא מציעה, היא הצעה קיצונית, רחוקה מכל מעמד מוסרי, רחוקה מכל צלם אנוש, ולכן היא חייבת כדי להציע את ההצעה שלה
לעבור למדינת הים. בעיר היא מרגישה לא נעים. היא לא מרגישה שהיא יכולה להגיע עד הקצה, ולכן היא הולכת למדינת הים. והצדיק שלנו, כן? הוא נוטה, והיא לוקחת כיס דינרין. עכשיו שימו לב, נטל כיס דינרין, והלך ועבר עליה שבעה נערות. המהר"ל אומר, שימו לב, אני קורא פה את המהר"ל, ואמר שלא הניח אישה שלא באה עליה, ואמר שנטל בידו כיס מלא דינרין, ועבר עליה זין נערות. ודבר זה בא להגיד, איך היה אדוק בעבירה? שימו לב, הן בנפשו, הן בגופו, הן בממונו. רבותיי, איפה מצאנו הקבלה לדבר כזה? עוד שניה נבין איפה זה שלושת הדברים. אבל גופו, נפשו וממונו, מצאנו את זה בקריאת שמע. כן, אני כבר ראיתי את הגברת, שפתיה אומנם נאו וקולה לא נשמע, אבל כבר קראתי את שפתיה. היא אמרה את קריאת שמע, נכון? כן, נכון. אז יפה מאוד. אז בעצם, את כל הכוחות האלה של הקריאת שמע, בכל לבבו, בכל נפשו ובכל מאודו, הוא משקיע בחץ. וזה שאמר, שימו לב, כי יש אישה אחת בקרחי הים, ואין לך דבר שצריך יותר תורח בגופו, כמו זה לבוא דרך רחוק. זה תורח בגופו. גם היה מסכן נפשו, ולכך עבר עליה שבע נערות. גם כיס מלא דינרין שהייתה נוטלת בשכרה. כל כך היה אדוק בעבירה שמסר על עבירה זו ממונו וגופו ונפשו. בסדר? זה אומר, הוא בא ועשה את בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, הוא השקיע את זה בעבירה, הוא מיצה את כוח העבירה שקיים בו. יפה מאוד, וגם מסביר למה שבע, כן? בסדר? ובכל מקום בא מספר שבע, כאשר בא לומר שיהיה הפסק גמור בין אחד לשני, ודבר זה תמצא בכל מקום, עיין ותמצא. דהיינו, אומר המהר"ל, המספר שבע הוא מספר סמלי, הוא בא להגיד איזה רעיון. הוא בא לבטא, הרי בכל מקום ריבוי הוא שבע. שבע יפול צדיק וקם, גם הקרא ילדה שבעה ורבת בנים ומללה, בדרך כלל תבואו אליך ובשבע דרכים ינוסו לפניך, וכן הלאה וכן הלאה. הרבה פסוקים שמבטאים שהשבע הוא ריבוי. לכן אומר המהר"ל, הוא עבר שבע נערות, הכוונה הוא מיצה את הסיכון נפש האנושי שאפשר לעשות. הוא עשה את שבע הנערות. את כל הנערות שאפשר לעשות הוא עשה. עכשיו רבותיי, שימו לב. אני אגיד את זה בעל פה. בשעה של הרגל דבר, בשעה שהם עושים את העבירה, מגיעה האישה הזאת ופתאום מרגישה שהיא רבנית. איזה יתרון יש לאישה הזאת יותר ממנו? בינה יתרה. בינה יתרה. טוב, זה לכל אנשים יש. אבל איזה יתרון ספציפי יש לאישה הזאת יותר ממנו? היא מרותקת, היא מרוחקת מהציוויליזציה. אז שימו לב. רב צדוק הכהן מלובלין מסביר כזה הסבר. הוא אומר כך, אנחנו אמרנו, על פי המהר"ל גם כן, שהאיש הזה הוא בן דורדיה. מה זה בן דורדיה? אמרנו שהשורש שלו רע. האישה הזאת הייתה בציוויליזציה, הייתה באנושות, והיא הלכה לקרחי הים. כדי להציע את מה שהיא מציעה. האיש הזה הוא רע משורשו, הוא בן דורדיה. היא אומרת לו, אחרי שהם עושים את העבירה, והיא אומרת לו, תדע לך, אני עושה איתך את העבירה. אבל העבירה הזאת שכבר עשינו ביחד, עכשיו שהבנתי יותר מי אתה, תדע לך, לי יש תקנה, לך אין תקנה. למה? אני לא בת דורדיה. לי יש שורש טוב. נכון שאני בחרתי לחטוא, אבל אצלי החטא מגיע ממקום של בחירה. אצלך החטא מגיע ממקום שורשי יותר, ממקום של דורדיה, ממקום שפל בשורשו ובעצם. הוא מרגיש...
כן? כמו רחב הזונה, שהייתה אחר כך אשתו של יהושע, שחזרה בתשובה. נכון. אבל, אבל, אבל עוד פעם, פה היא אומרת לו, תדע לך, לי יש יתרון עליך. אתה לא תחזור בתשובה בעקבות העבירה. אני אוכל לחזור בתשובה. לי יש איפה לחזור. לך אין איפה לחזור. אבל מה השמה שלו? מהו השם שובה משורש כזה? או, או, זה השאלה, רבותיי. זה בעיה של חופש בחירה, זה כמו פרו. אני רוצה לקחת אתכם אל הסוף שנייה, ותראו לאור הסוף איך הדברים הם מאירים באור יקרות. רק שנייה, אני מגדיל פה איזה משהו כדי לסדר אותו. רק שנייה. אתם רואים מה אני עושה פה? אתם רואים את המסך שלי? שימו לב. יש ספר שנקרא סדר הדורות. אתם רואים אותו? כן. סדר הדורות נכתב על ידי רבי יחיאל הלפרין. הוא אסף את כל המידע שהיה עד זמנו, בערך לפני 300 שנה, על ההיסטוריה של העולם כולו וחכמי ישראל והדמויות המרכזיות ו... הרעידות אדמה שהיו לאורך ההיסטוריה. בקיצור, הוא אסף את המידע. פה הוא מביא משהו מעניין. גם המגפות שהיו. המגפות, נכון, הוא עושה את כל... לפני 1,000 שנה בדיוק. תשפ"א לפני 1,000 שנה. וואו, ומתי זה נגמר? בוא לפחות... תשפ"א לפני 1,000 שנה בדיוק. לא, ומתי זה נגמר? לא זוכר, זה כתוב אצלו. וואו, אז צריך לראות מתי זה נגמר. אם זה התחיל בדלת אלפים תשפ"א, אז נקווה שזה נגמר עד יום כיפור תשפ"א. כן. שימו לב, רבותיי, לגבי שאלת חופש הבחירה שכולם שואלים. אלעזר בן דורדיה בעבודה זרה שלו הניח אישה שלו באה עליה ושמע שיש אחת בקרחי הים ועבר וכן הלאה וכן הלאה. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת, וקוראים אותו רבי. כוונה, והוא נהפך להיות רבי, רבי אלעזר בן דורדיה. ולפי שחזר בתשובה, שבא מבינה, שנאמר, ולבבו יבין ושב ורפא לו, זכה שנקרא רבי, ולחיי עולם הבא, כי השב בתשובה הוא החכם. והיה גלגול יוחנן כהן גדול, ששימש 80 שנה ונעשה צדוקי. ולקח בחר רבי, יש קונה עולמו בשעה אחת. מה שטרח יוחנן כהן גדול 80 שנה, רצונו לומר, יוחנן כהן גדול טרח 80 שנה ואיבד בשעה אחת, וזה רבי אלעזר היפוכו. אומר לנו, זה המקור של זה הארי, אומר לנו סדר הדורות, כמובן הוא לקח את זה מהארי, שרבי אלעזר בן דורדיה, למה הוא בן דורדיה? השאלה הקשה, איך הוא הגיע מהפסולת? מה, יש פסולת שיורדת מלמעלה? הרי אין רע יורד מלמעלה. תשובה, היה אחד בהיסטוריה שהיה 80 שנה כהן גדול, ובסוף ימיו הפך להיות צדוקי. יוחנן כהן גדול. הנה אותו יום הכיפורים. רבותיי, באיזה גיל יוחנן כהן גדול הפך להיות צדוקי? 80. 80, לא, הוא לא היה מגיל אפס כהן גדול. הוא העריך ימים, לא? אין בעיה, אז באיזה גיל הוא נהיה צדוקי, לפחות? בין 100. לפחות בין 110, כי הכהנים מתחילים לעבוד בגיל 30, אז לפחות מגיל 110. זה אומר, מגיע אדם בין 110. אחרי ש-80 שנה היה כהן גדול, כבר אין לו יצר הרע. יצר הרע נחלש. תמיד יש יצר הרע, אבל יצר הרע שלו נחלש. להיות כהן גדול תמיד היה יצר. כן, אבל אומרים שהוא היה צדיק כל ה-80 שנה האלה, ובסוף ימיו התהפך ונהיה צדוקי. עכשיו שימו לב. אומר הארי, הבחירה החופשית השלילית של יוחנן כהן גדול, שכל ימיו היה רע, ובסוף חייו... היה טוב. היה טוב. כל ימיו היה טוב. סליחה, כל ימיו היה טוב, ובסוף ימיו היה רע, היה חייב להיות מתוקן בעולם. ולכן היה חייב שיהיה אדם לא בבחירתו, ש-80 שנה יהיה רע. ועכשיו, אחרי ה-80 שנה יהיה רע הזה, הוא צריך את נקודת הבחירה הזו להפוך את הכל לטובה. זה תפקידו של רבי אלעזר בן דורדיה.
רבי אלעזר בן דורדיה הוא התיקון, כך אומר הארי, של יוחנן כהן גדול. ולכן רבי בוכה ואומר, יש קונה עולמו בשעה אחת, והבאתי בדף מקורות גם גרסה, ויש מאבד עולמו בשעה אחת. מתי רבי בוכה, רבותיי? מתי אנשים בוכים? אנשים בוכים או כשעצובים או שכואב להם, אבל יש גם רגעים של שמחה שהם בוכים. וזה כשנסגר מעגל. כשנסגר מעגל, שאדם מגלה פתאום שיש לו אח מלפני השואה, ועכשיו הם נפגשים אחרי 85 שנה, אז הם בוכים. למה הם בוכים? כמו יוסף והאחים שבכו. נסגר מעגל. כשנסגר המעגל, אז בעצם מתפרץ כל הכאב העצום שהיה עצור בלב כל כך הרבה זמן. רבי בוכה, כי רבי רואה את המעגל נסגר, ואומר, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש מאבד עולמו בשעה אחת, וזה אותו בן אדם. מה הקשר בין החטא של הצדוקיות לבין העבירה של רבי אלעזר בן דורדיה? מצוין. אם זה תיקון, אז צריך להיות איזשהו קשר בין שני החטאים האלה. נכון, כי הצדוקיות זה עבירה של שכל, והעריות זה עבירה של גוף. ואחרי שהבן אדם הזה לאורך כל השנים, יוחנן כהן גדול, הוא היה צדיק ובסוף נהיה צדוקי, אז עכשיו התיקון הוא חייב להיות בחטא השני, שהוא החטא של הגוף, להראות איך האדם על ידי רצונו ובחירתו ושכלו, שזה הפוך מהצדוקי, על ידי בחירתו ושכלו, על ידי אמונתו בהשם, הוא מתגבר על גופו. דהיינו, אם הוא היה אדם, לעשות מהפך שכלי, זה קל. האדם משנה קו אחד לקו אחר. עד עכשיו הוא חושב שזה אמת, עכשיו הוא יודע שזה שקר, חושב שזה שקר, חושב שזה אמת. אבל כדי לקנות את המעלה של הידיעה, האדם חייב להיות שקוע בתאוות הגוף, ואז השכל מתגבר. כשהוא הגביר את שכלו, הוא בעצם הראה עד כמה האמונה שלו, למרות שהגוף משך למטה, הוא מתגבר. כן. זה עוד יותר מסביר, שבסופו של דבר, רבי אלעזר, הוא בתנוחה של עובר. הוא רוצה לחזור להתחלה, להתחיל את הכל מחדש. יפה מאוד, זה מה שהגמרא אומרת, הרי הגמרא במסכת נידה דף למד א', זה המשך השיעור. הגמרא, שנייה, בוא שנייה נעשה, לפני שנגיע לתנוחה של העובר, אני מסכים, זה מה שהלכתי לומר, אבל שימו לב. אנחנו שאלנו פה מקודם, למה הוא מבקש רחמים, שמיים וארץ, ערים בגבעות, שמש וירח? הרי כשמגיעה הרבנית הזאת, מה היא אומרת לו? היא אומרת לו, תדע לך, לי יש שורש מתוקן, לך יש שורש מקולקל. אני יכולה לחזור בתשובה. אתה לא יכול לחזור בתשובה. ואז נכנסו בו הדברים, ואז הוא אומר, שנייה, היא צודקת, השורש שלי מקולקל, אין לי קיום. אין מה שיחזיק אותי בעולם. איך אני אקיים? אין לי קיום. השורש שלי הוא רע, וכל הרישה, כעשן תכלה. אז אני עשן. אז הוא מתחיל לבקש, שמיים וארץ, בקשו עליי רחמים. אתם קיימים לנצח, תנו לי קצת מהקיום שלכם. הם אומרים לו, אנחנו לא ניצחים, הארץ כבגד תבלה והשמיים נמתחו. הוא אומר, ירח וכוכבים, שמש, הרים וגבעות. לא, גם הגבעות וגם הערים ימושו וטיפולנה. הוא מבקש כל הזמן איזה קיום, איזה אחיזה, והם אומרים לו, תדע לך, אין לנו אחיזה. אבל שוב, זה מסביר למה הוא מבקש מהערים והגבעות קודם. כי הוא מזהה בעצמו שאין לו קיום. הוא מזהה בעצמו שהוא העדר. אז אם הוא העדר, הוא צריך לתפוס איזה משהו כדי לא להיעלם. אז הוא רוצה שמיים וארץ, ערים וגבעות, ירח, כוכבים, שמש. הוא מחפש במה לאחוז, וכולם אומרים לו, תדע לך, אתה העדר. אם תאחוז בנו, אתה לא תצליח להתקיים, כי גם אנחנו לא נצחים. נכון שאנחנו יותר חזקים ממך, אבל ההיעדר שלך לא יכול להתחזק על ידינו, כי בנו אין נצחיות אינסופית. גם אנחנו מוגבלים. וכשהמוגבל נפגש עם ההיעדר, הוא לא נותן להיעדר קיום, כי אם הוא מאדיר את הנמצא. לכן, חוזר רבי אלעזר בן דורדיה, כמו שאומרת הגמרא בנידה למד א', למה הוא בר דומה במי אמו? למה הוא דומה? מקופל כפנקס. ראשו בין ברכיו ושני ידיו על שני הרכובותיו, רגליו על שני צדעיו, ונר דולק לו מעל ראשו, ומלאך מלמד את כל התורה כולה, וכן הלאה וכן הלאה. שואל המהר"ל, בנתיב הצדק פרק ג',
אולי אני אשתף את זה איתכם, רק שנייה. רק שנייה. רק שנייה, אני... הנה. טוב, זה ארוך מאוד. זה ארוך מאוד, אולי פעם הבאה, אבל בכל מקרה אני אגיד את זה בעל פה. אומר המהר"ל בנתיב הצדיק פרק ג', למה חז"ל מספרים לנו שהתינוק הוא דומה לפנקס מקופל על שני ידיו, על שני ארכובותיו וכן הלאה וכן הלאה? מה הסיבה? אומר המהר"ל, הרי חז"ל לא עסקו, הם לא באו ללמד אותנו ביולוגיה. הם באו ללמד אותנו תורה. אומר המהר"ל דבר מאוד מעניין. העובר במי אמו הוא כמו נקודה. מה זה נקודה? הראש, הידיים והרגליים, כולם מאוחדים. כשהאדם יוצא החוצה, הוא צריך, התפקיד הבוגר שלו, זה לשמור שהראש שלו לא יחשוב על דברים שהוא לא יכול לעשות עם הידיים. כי בטבע שלו הוא נולד כך. והידיים והרגליים שלו לא יעשו ולא ייקחו אותו למקומות שלא מתאימים לראש. כשחז"ל סיפרו לנו שהעובר מקופל כמו פנקס, הם בעצם באים לספר לנו שהאדם הוא נקודה, הוא אחדותי. הוא לא אמור להיות עם סתירות. הראש אמור להיות למעלה וידיים בצדדים, אבל הם הגיעו כשהם היו מאוחדים. וגם כשאדם בוגר, זה לא בא לקחת ממנו את האחדות, זה בא לאתגר אותו ולשלוח אותו לשליחות, שהוא ישמור על האחדות הזאת ועל ההרמוניה הזאת, גם כשהאיברים מתפשטים למעלה, למטה ולצדדים. אפשר להוסיף עוד דעה? כן. לי נראה דווקא פנקס, זה כי אם אנחנו חושרים את זה לתקופה שלנו, פנקס, כל אדם, כל יום ויום, אדם רושם את מה שהוא עשה ביומו, זאת אומרת, אתה מוסיף דף ועוד דף ועוד דף, ושייך להם נוראים שאנחנו נמצאים בהם. איי, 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 אבל אתה יודע שאתה רק קלט הבול למה שרציתי לומר. הסליחה. למה? למה? כי זה לא פירוש אחר. אנחנו מכירים את הגמרא בשבת, רבותיי, על ישמעאל, על רבי ישמעאל, שאמר, אני אקרא ולא אתה, נכון? אני אקרא ולא אתה. ובסוף קרא, ויש אומרים אתה, ויש אומרים שעמד לאתות. למאן דאמר אתה, אומרת הגמרא, שלקח פנקס, וכתב, אני ישמעאל, קראתי ואתתי נר בשבת, לכשיבנה בית המקדש אבי חטאת שמנה. ככה מספרת הגמרא מסכת שבת. אני אפילו רק כדי להראות לכם, רבותיי, שזה לא חידוש שלכם, זה חידוש שלי, שלא ייקחו לי את החידושים, אני אראה לכם את דף המקורות השני שהכנתי. אופה, הנה ספר הדורות וכן הלאה, רב צדוק, חכו חכו, הנה, יש כאן את הגמרה, הנה פה זה הנתיב הצדק פרק ג' עם התינוק, עם הנר דלוק לו מעל ראשו, וכאן המהר"ל אומר שהוא דומה לנקודה, רגע, אני מחפש את זה, הנה, וקשיא, מה בא להגיד בזה, איך התינוק מונח בבטן אמו, דמי נפקמינה. אבל הדבר הוא כי בא להשמועין מעלת האדם, כי האדם נברא על עניין המיצוי והשיווי, שכל דבר שלו השיווי והמיצוע הוא נבחר והוא טוב. ולכך אמר כי האדם בפרט בבריאתו כפנקס מקופל, אני אדגיש את זה שתראו את זה, כן? ואין האחד מן האיברים מתפשט ויוצא לחוץ. כי אם היה מונח כמו שאדם הולך, יש לו התפשטות, הידיים ורגליים. ומאחר שאדם נברא על דרך המיצוע והשיווי ואינו יוצא לקצה, לכך הוא מונח כמו כן שהוא נברא עליו, הוא מונח מקופל כמו פנקס, ורק הכל כמו נקודה אחת, אין לנקודה יציאה אל הקצה כלל. זה האדם, הקדוש ברוך הוא ברא אותך, נקודה. עכשיו, אומר פה, רגע, אני הבאתי את זה, רק שנייה. הנה. רק שנייה, אני משתף איתכם את הדף השני. רגע, אני מחפש את זה, אני כבר לא מוצא. טוב, אני לא מוצא את זה. בכל מקרה, זה הגמרא במסכת שבת, שרציתי להזכיר מקודם, שכתב על פנקסו. מה זה כתב על פנקסו? פנקסו זה הרצון של האדם לחזור לאיזון, לאיזון ושיווי. זה העניין של הפנקס.
נחזור אלינו, רבותיי. רבי אלעזר בן דורדיה, איך שראינו, הוא הגיע למצב הזה. ואז יוצאת בת קול. אמר, אין הדבר תלוי אלא בי. מה זה בי? הנקודה הזאת. הניח ראשו בן ברכיו, וגאה בבחייה עד שיצא נשמתו. אני רציתי להסביר שהגאה בבחייה זה בדיוק התהליך ההפוך של התינוק. התינוק, כשהוא יוצא, הוא בוכה, נכון? רבי אלעזר בן דורדיה עושה תהליך הפוך. הניח ראשו בן ברכה וגאה בבחייה, וחזר פנימה, עד שיצא נשמתו. יצאה בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחולם בה. למה הוא נקרא רבי? רבותיי, זו השאלה שאלתם, נכון? למה הוא נקרא רבי אלעזר בן דורדיה? בגלל שהוא חידש לנו את כוח התשובה. עד איפה התשובה מגיעה? כל מי שלימד את האדם אפילו דבר אחד, קורא לו מורי ורבי, אלופי ומיודעי. רבי אלעזר בן דורדיה גילה לנו, שאם אתה רואה מעשה קיצוני, של אדם שחוטא בלי הרף, והוא רע משורשו ומקורו, תדע לך שמאחורי הדורדיה מתחבא אלעזר. האלעזר, העזרה של השם בתהליך התשובה הבא להתאר מסעין אותו, זה מה שעומד ביסוד המעשה הקיצוני. את הרעיון הזה, רבותיי, כותב הרב קוק. להסביר עוד משהו. אפשר להסביר עוד משהו. כן, כן. למה נקרא רבי? כפי שהרב אמר, זה תיקון של רבי יוחנן הכהן גדול. כן, רק אולי נקרא, כן, נכון. אז הוא כאילו חזה, החזיר את התואר. יפה, אבל זה בעצם אותו עיקרון. העיקרון הוא שאם אתה רואה, רבותיי, וזה יסוד גדול של הרב קוק, כשאתה רואה מעשה דברים קיצוניים שקורים בעולם, כן? אז רעים שקורים בעולם, שנראה שהם כאילו רעים משורשם ועיקרם, אז אתה צריך לחפש מה התכלית של העניין הזה. מה התכלית של הסיפור הזה? כי מאחורי כל דורדיה יש אלעזר. מאחורי הרוע הזה, מאחורי החיסרון הזה, מאחורי ההתפרצות האיומה, צריך ש למצוא איזה נקודת אור, כי לא יכול להיות שיש דורדיה בלי שיוצא ממנו אלעזר. אני רוצה לשתף אתכם, רבותיי, באיגרת של הרב קוק. אני עכשיו עושה שיתוף מסך, זה משום מה עובד לאט, אבל הנה. אתם רואים פה את האיגרת הזאת? רואים? שתפתי אתכם? כן, כן. כן, כן. איגרת תפתת. ברוך השם, עיר הקודש יפו תיבנה ותיקונן, יוד שבט תף ריש עין בית. אדון נעלה, החכם מר שי הורוויץ. יש כאן מישהו שיודע מי היה שי הורוויץ? חוץ מזה שהוא יהודי שהרב הוא כתב לו איגרת. טוב, הוא היה מנהל של איזה עיתון בזמנו, בזמן הרב קוק, והוא היה מגדולי המתנגדים ליהדות בזמנו. כן? מי שילמד את אגרות ראיה, ישים לב שאת כל האגרות שלו, הרב קוק חותם במילה שלום, וכותב בסוף הקטן, אברהם יצחק כהן קוק. כאן שתי הדברים האלה חסרים. אני רק אראה לכם את הדבר הזה. כן? תראו פה. הקטן, אברהם יצחק כהן קוק, זה איגרת תפיוד. איגרת תפיוד א', כן? הקטן, אברהם יצחק כהן קוק, וכן הלאה. כאן באיגרת תפתת אין הקטן. הרב קוק לא מוכן להרגיש קטן מול שי הורוויץ, הוא מאוד מתנגד אליו. שימו לב מה הוא כותב לו. בתשובה על שאלתו בדבר היהדות ועתידותיה. דיינו, שי הורוויץ הזה הלך ובעיתון שלו, הוא ניסה להוציא לאור מאמרים של הוגי דעות בני זמנו, מה כל אחד חושב על היהדות ועתידותיה. בסדר? מה זה יהדות ומה העתיד של היהדות? אז הוא שלח את זה לאחד העם וכן הלאה, כל אחד. והוא גם שלח לרב קוק. אז הוא כותב לו, הנני להביע דעתי בזה דעתי,
הנקלטת מהופעת כל מה שלמדתי וחשבתי בעניין זה. בסדר? אומר הרב קוק, אני הולך לכתוב לך בתמצות, בכמה שורות, את התמצית של כל מה שלמדתי בנושא הזה. רבותיי, אנחנו לא נלמד את האיגרת הזאת היום. זה לא מה שיקרה היום. אני רוצה, כן, רגע, יכול להיות שטעיתי. רגע, טוב, אז טעיתי באיגרת, כי באיגרת אחרת לשי הורוביץ, אני שנייה אעשה פה חיפוש, ברשותכם. איך עוברת שנקרא מאין ולאן? אוקיי, רגע, הורוביץ, שנייה, יש איגרת אחרת לשי הורוביץ. סליחה, אני צריך לחפש אותה. לא, אבל אני, זה איגרת. רגע. שנייה. טוב, אני... אז יש כאן, זה באיגרות כרך ב', אני שנייה מחפש את זה במהירות. הנה, זה האיגרת. זה איגרת תף ממהי, זה איגרת אחרת לשי הורוביץ. כן? בסדר? טעיתי רבותיי, מה אני אעשה? אחרי שהוא כותב, באיגרת תפתת הוא שולח לו את האיגרת על היהדות ועתידותיה, ואז שי הורוביץ כועס עליו על כל מיני דברים. אז תראו מה הרב הוא כותב לו. ומתוך כך, לא יכולתי... קורא לו הסופר החכם. כן, לכבוד הסופר החכם, אבל גם פה. אין פה הקטן, אתם רואים עוד פעם, הוא עקבי בזה. ומתוך כך לא יכולתי להתגבר על עומק צערי, שנצטערתי כמה פעמים מהופעותיו הספרותיות של כבודו. עד כדי מידה זו שאוכל להשתתף בעבודת העתיד, העתיד זה העיתון, שרוחו של כבודו מרחף עליה. דהיינו. הרב קוק כותב לו ב10 משפטים מה הוא חושב על היהדות, ושי הורוביץ כועס עליו. למה לא כתבת לי ארוך? למה לא כתבת לי ארוך? אני ציפיתי שתכתוב לי מאמר רציני. הוא אז אומר לו, תראה, אני לא יכול להתגבר על עומק צערי, שאני רואה את מה שכבודו כותב, מה שכבודו כותב בבמות ספרותיות שונות, ולכן אני לא יכול להשתתף בעיתון שלך, שנקרא העתיד, שרוחו של כבודו מרחף עליה. אמנם, זה העיקר רבותיי. בטוח אני. שדורנו זה דווקא על פתחי תשובה הוא עומד. ותשובתו גדולה תהיה, תשובה הילאה. ודווקא מכוחות הפורצים בשטף בלתי מעצור, כן? דווקא כוחות כאלה שהם הכי קיצוניים, שפורצים בשטף בלתי מעצור, זרם חיים יתפרץ להחיות אמריו. אומר הרב קוק, אני מאמין. שהכוחות האלה של הבן דורדיה הזה, אתה, מר שי הורוביץ, הקיצוני, שעושה לאחיס, בסופו של דבר, אני לא יודע אם אתה יוחנן כהן גדול, או אתה אלעזר בן דורדיה. אני יודע שבכוחות כאלה הפורצים בשטף בלתי מעצור, זרם חיים מתפרץ לאחיות אמריו. אם זה ככה רב קוק, למה אתה לא כותב לו בעיתון שלו בעתיד? אבל אי אפשר לנו למהר בהשתתפות עד שנראה סימנים הגונים על נטיית הרוח לצד הבניין הלוך להרגיע את ישראל. זה אומר, אני ממתין שהזרם האנטי שלך, הקיצוני הזה, הדורדיה הזה, יגלה את האלעזר שבו. כשהוא יתחיל לגלות את האלעזר שבו, אני גם אכתוב לך לעיתון. אבל תדע לך, כשאני מסתכל עליך, אני לא מסתכל עליך כמו שאתה מסתכל על עצמך. אתה מסתכל על עצמך... באופן שאתה כאילו איזה אחד שיש לו זרם והוא נגד, תדע לך, דווקא מזרם כזה שהוא בלתי מעצור, זרם חיים התפרץ לאחיות אמריו, זה האלעזר שחבוי בתוך הדורדיה. אז קצת, כן, שמואל. בסדר גמור. שאלות, רבותיי, על מה שאמרנו. יש שאלה שלא ענינו עליה? מבין כל השאלות שנשאלו פה? אני רוצה להגיד משהו על מקרה דומה של לפי הגמרא בסוטרה, שמשון הגיבור היא גם כן... נכון. בסוף המה, והיה שם זה, ובסוף השם, והשם נענה לו לקראת מותו. יש בזה איזשהו דיוויון, וגם שם הצד הכהן מדובלי מדבר על גדולתו של שמשון הגיבור, למרות התיאורים הקשים במסכת סוטרה. אני לא שמעתי סליחה עוד פעם?
אני אומר גם שם, רב צדיק הכהן מגלובלין מדבר על גדולתו של שמשון הגיבור, למרות המעשים שהם תוארים במסכת סוטה. נכון, נכון. זה כתוב בספר ישראל קדושים, אות יוד, שם, של רב צדיק הכהן מגלובלין, שם הוא מרחיב על מעלתו של שמשון. יישר כוח. טוב, יישר כוח רבותי, אני שמח שלמדנו ביחד וענינו על כל השאלות, היו פה המון שאלות, וברוך השם ראינו איך המהלכים האלה פותרים את השאלות, בעזרת השם שתהיה כתיבה, כתיבה כבר הייתה, אמן. אבל תהיה חתימה טובה, חיתום אמן, טוב, אמן. ובעזרת השם יתבשר בשורות טובות, כל אמן. טוב לכולם.